איך אני יכול לגרום לחברה שלי לאכול במסעדה שאני רוצה, ואולי היא קצת פחות? אז יש לי חברה והיא מהממת. אז אני רוצה ללכת לאכול בפרוזדור, מי שלא מכיר, מפסיד. אז אם אני אשאל אותה, בייב, בא לך ללכת לאכול בפרוזדור, היא יכולה להגיד לי, לא, אני לא כזאת בטוחה שאני רוצה, או אולי זה משמעות. אבל אם אני אשנה את הניסוח של השאלה ואשאל אותה, בייב, את תהיי נגד אם נלך לאכול בפרוזדור? ואז היא כנראה תגיד, לא, אני לא נגד. ואז אני ישר אגיד לה, מצוין, בוא נלך. זה כל היופי בשאלה של ניגודיות. ראיתם את ההבדל? זה כמו שנגיד ללקוחות פוטנציאליים שלנו, אתה מתרגש להתקדם איתנו היום? רוב הסיכויים שלא כל הלקוחות יסכימו ויגידו כן. אבל אם שוב נשנה את השאלה ונשאל, יש לך התנגדות להמשיך איתנו לאחר השיחה הזאת? והוא כמובן יגיד, לא, אין לי התנגדות, ואז ישר אני אגיד לו, מצוין, בוא נתקדם. הפסיכולוגיה הזאת היא בעצם שאנשים אוהבים להרגיש בטוחים, שהם לא מפסידים משהו, ושהם עצמאים להחלטות שהם לוקחים. אם הם אומרים כן ומסכימים למשהו, הם לכאורה פגיעים יותר. אז במקום זה הם מעדיפים להיות אחראים על עצמם, ולהגיד לא ולהישאר בטוחים. אבל אם נסדר נכון את המשפט, נגרום לאנשים להגיד כן, בכך שהם אומרים לא.